בשבר, אם פולחים העצבים, אז תעלה מיד על ספיישל ותרד למילואים. אם הדופק מתפרע והלחץ דם ממריא, אז קח מיד חופשת מולדת ותעוף למילואים. צהל צהל כבר באים, רות סוף סוף למילואים. ואם אלינו מתקשרים מן הבנק או המיסים, אז נא למסור בקוד נוחה, גבעת חלפון אינה עונה. האישה בשש נרדמת בין הקרם והסדינים, אז תן חיבוק פרידה לרולים ותרד למילואים. וחוץ מזה אם לא נשברת ואתה עוד מאמין שהתקווה לא רק שיר, אז רד מיד למילואים. צהל צהל כבר באים, רות סוף סוף למילואים. ואם אלינו מתקשרים מן הבנק או המיסים, אז נא למסור בקוד נוחה, גבעת חלפון אינה עונה. צהל צהל כבר באים, רות סוף סוף למילואים. ואם אלינו מתקשרים מן הבנק או המיסים, אז נא למסור בקוד נוחה, גבעת חלפון אינה עונה.